אקוניס. תודה רבה, חבר הכנסת טיבי. מילה אחרונה. ההיתממות של חבר הכנסת טיבי היא לא תשנה את העובדות שזהו שוב משט שבא להתגרות במדינת ישראל. הוא משט של טרור והוא מנוגד להחלטות של גורמי הביטחון בישראל. המשט הזה יועיל להגיע לאשדוד, תפורק שם הסחורה והיא תועבר לרצועת עזה. ואל תחפש, חבר הכנסת טיבי, אתם מחפשים פרובוקציה. חבר הכנסת אקוניס. אתה מחפש פרובוקציות. חבר הכנסת אקוניס. לא תקבל. מילה אחרונה, ואשר להצעות החוק של חבר הכנסת טיבי. חבר הכנסת טיבי, הצעותיו לא יקודמו בוועדת הכלכלה עד שיפסיק לתמוך בפיגועי טרור. נראה מה שיהיה. אני מאוד מודה לך. אוי לכנסת ואוי לו לפרלמנט. זה הצלה של הפרלמנט. זוהי דמוקרטיה מתגוננת במיטבה. דמוקרטיה על פי אקוניס. אני רק רוצה להודות לכם. תודה רבה לכם. כל טוב. תודה רבה. מדינת כל אקוניסיה. ובכן הם בסך הכל התלוצצו, הם אחר כך לחצו ידיים והתייחסו בידידות עצומה וחמה ביניהם, בין אקוניס לבין טיבי, שני חברי הכנסת, אבל יש להתווכח.